אוקיי, אז מה קורה חברים? והיום בעוד סרטון של ברול סטארס עונה 52. נכון, אמנם פתחתי, אבל אתם הולכים להסתקרן פה. אז אוקיי, הנה עונה 52, אני ממש רוצה שיצא לי נני. כאילו, אני פתחתי, אבל אני לא ראיתי את הדמויות. אז אוקיי, היום נפתח את הדמויות של הברול סטארס ונראה מה יצא לנו. קדימה, בואו נתחיל. בוא ראשון. אני מקווה שזה לא יהיה כמו עונה 50, כי בעונה 50, בא לי לספר לכם, יש דמויות שבכלל לא מופיעות בעונה, אז אני מקווה מאוד שזה לא כמו העונה הזאת. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים, יצא לנו מורטיס, ביבי קולט אולי? תרשמו לי מי השחקן הזה בתגובות למטה. אז אוקיי, מי יצא לנו בשקית הזאתי? רגע, בואי נשפיע. מעניין. הופה, וזה פוקו. פוקו. הוא ממש נראה טוב. ממש. הוא לא דומה לתמונה, אבל נראה מגניב כזה עם סטייל. אז אוקיי, זאת הדמות הראשונה שלנו להיום. יש לנו עוד 2 שקיות לפתוח. מי זה יכול להיות? אוקיי, בוא נראה. ניטה פנדה, מורטיס עצוב כזה, שהוא מפסיד, ועוד פעם מורטיס. אז מי יצא לנו פה בשקית השנייה? מה אתם אומרים? אני רוצה שיצא לי גייל ונני בשתי השקיות האלה, אבל נראה מה הסיכויים. זה מה שאני רוצה. אז אוקיי, נראה. בשם מה? גייל? יש! השגתי את גייל! אוקיי, אז זאת החבילה האחרונה שלנו. מה הסיכויים שיצא לנו פה את נני? יש הרבה סיכויים. אין הרבה סיכויים, סבא. כי נני היא דמות נדירה. אוקיי, פני, מורטיס ופני. אז אוקיי, מה הסיכויים שיצא לנו פה נני? תגיבו בתגובות למטה. נראה. יצא לנו נני. 5 שניות. אז בואי נסדר לך, ניקח מודבת ונסדר לך את השיער הכל. נתרחץ, חייבים להתרחץ, תראי איך את נראית. מקווה שהספקתם לכתוב בתגובות, אז קדימה. מי יצא לנו? רגע, משמוש. מה זה? רגע, זה נני, נראה לי זה נני. נראה לי זה נני כי יש פה עיגול. את הולכת לקרבן היום, את חייבת... זה נני. זה נני. יש! אשכרה, השגנו נני, חברים. הדמות הכי נדירה. אל תגידי כלום עכשיו. אוקיי, אז זה היה הסרטון שלנו להיום, וביי יוטיוב!